געגועי תשובה לישיבה. יש תורה ששמעתי מרב שלמה קרליבך, ושמעתי את זה בהקלטה, וההקלטה התחילה, הוא אמר. אז אני לא יודע בשם מי הוא אמר את זה. הוא אמר, אני לא יודע מי זה היה, איזה רבי זה היה, אבל הוא אמר על שירה, על ניגון, שיש יש כוח מיוחד בניגון, בשירה, כי בדיבור כולם יודעים שיש הלכה כזאת, זה לא רק הלכה, זה כלל פנימי, על דיבור שתרי קלה לא משתמעים. אי אפשר לשמוע שני אנשים. שני אנשים מדברים, אז אי אפשר לשמוע כלום. אבל כששרים, אז יכול להיות גם 100 אנשים שרים, וזה לא... זה לא, לא רק שזה לא מפריע, זה יוצר, כן? זאת אומרת, יש איזשהו כוח חזק בניגון, שהוא יוצר, הוא מתעלה מעל הבעיה הזאת של תרי קלה לא משתמע, שבאמת אפשר להיות ביחד, אבל בשביל זה צריך להיות ביחד. זאת אומרת, ששרים ניגון, אז צריך לשיר ניגון ביחד. אז אני רק מעורר אותנו, שכאילו כש... זה... כיוון שהישיבה שלנו היא לא ישיבה ששרים טונות של ניגונים כל הזמן, אז כשמתעורר ניגון זה זמן באמת לא לדבר, כי זה אי אפשר לשמוע, כן? אלא... להתחבר למקום הזה של האור של האחדות. זה שאלה. שאלה. זה שאלה. אולי ננסה את זה בסוף, בסוף. ככה, ננסה עוד פעם ככה להיות, ליצור איזה אור של אחדות. כיוון ש... למעשה זה הדר צדיקים האחרון לפני ראש השנה. שבוע הבא היו הרבה אנשים שיהיו בדרך לצדיקים, אז חשבתי להזכיר שראש השנה זה הציון של דיבור אלוקי. ציון יום שמציין דיבור אלוקי, זאת אומרת, מה זה מציין? זה דיבור שהיה בראש השנה. ונספר לכם מה היה הדיבור, אולי אתם מכירים. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו, כדמותנו. וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, צלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. זה משהו שקרה בראש השנה. על הדיבור הזה בתורה, רש"י אומר מה עומד מאחורי הדיבור נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אז ככה אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, כן? שככה ככה רש"י מפרש את הנעשה אדם, זה דיבור בעצם שמשתף את המלאכים, כן? בוא נעשה אדם. וכך אמר להם, יש בעליונים כדמותי, אם אין בתחתונים כדמותי, הרי יש קנאה במעשה בראשית. זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא, לפחות זה מה ש... הקדוש ברוך הוא רצה לשכנע את המלאכים, כן? למה נברא אדם? כדי שפה בעולם יהיה
דמות אלוקית. מה זה דמות אלוקית? זאת אומרת, דמות שלטונית. לכאורה, זה הערה מעניינת, אני אשמור אותה לשנייה. מה? דמות שלטונית, זה הערה מעניינת, אבל ששמוע, אבל אני חושב, המובן הפשוט הוא שיש פה מישהו שרואים אותו, אז רואים אלוקים. אני חושב שזה הפשט הפשוט של צלם אלוקים, נכון? אני לא יודע. אני לא יודע מה זה צלם אלוקים, אבל אני... אני מנסה ללמוד, כן? אלוקים, אלוהים, אלוהים תהיה לפרוס. אולי. אז בגלל זה אמרת דמות שלטונית. אוקיי, אולי. אני... אולי זה שלטוני, אבל מה שברור זה שהאדם נברא בפשטות, כן? כדי לבטא אלוקים בעולם שלנו. זה נקודה, לא יודע, בסיסית, כן? של ראש השנה. ראש השנה זה היום שבו נברא הדמות האלוקית הזאת, כן? וכמובן שזה דיבור גדול, אבל אני לא יודע אם אנשים פה זוכרים, אבל אנחנו כולנו בתוך הסיפור הזה. זה לא איזה מישהו, כן? זה אדם. אדם, זאת אומרת, אנחנו, כן? ולכאורה, אחד מהנקודות שאנחנו מנסים לגעת פה בראש השנה זה לחזור לאותה בריאה, לאותה יצירה, כמו שאנחנו אומרים את זה בתפילה של ראש השנה, נכון? אצל ספרדים, אני לא יודע אם יש את זה, נכון? היום הרת עולם? תשאל אותי. מה? אל תשאל אותי. אני שואל מישהו שמפלל בסוסר ספרדי. מה? היום הרת עולם. אומרים את זה, כן? אז קודם כל חשוב מאוד לא להגיד את זה כמו אשכנזים. היום הרס עולם. כן, זה לא כדאי. אבל היום הרת עולם, זאת אומרת, אבל באמת באמת הכוונה היא הרת האדם, כן? ו... כל עוברים לפניו. מה? כל המשפטים עוברים לפני מרון. כולם עוברים לפני מרון, אבל זה היום, זה היום שנברא אותו יצור, שזה אנחנו, שאמור להיות מסתובב בעולם, וכשמסתכלים עליו, רואים אלוקים. הייתי אומר, זאת השאיפה האנושית, היסודית, כן? אנחנו רוצים לחזור או להיות או להתהוות לתוך להיות דמות כזאת בעולם, בתחתונים, בעולם שלנו שמבטאת את הקדוש ברוך הוא, כן? עכשיו אני לא יודע מה זה עושה לכם הדיבור הזה. זה עושה לי איזה מקום שיש בו שני צדדים, ושני הצדדים האלה הם באמת מלווים אותי גם בראש השנה, אבל הייתי גם בהכנה לראש השנה. שני צדדים שהם אולי מלווים אותנו, אותי, כל השנה. צד ראשון זה, אני אגיד מילה שהיא ככה קשורה לזמן שלנו, אבל אני אומר אותה בכנות, כן? צד ראשון זה בושה. זאת אומרת, אני פה בעולם, לפי מה שלמדתי בבראשית, אני פה בעולם בשביל שיסתכלו עליי ויראו אלוקים, וזה לא מה שרואים. זה... אני אספר לכם שלפני כמה שנים, לא זוכר כמה שנים, היה סליחות.
כן? עכשיו, כולם כבר דיברו הרבה פה על הסליחות ספרדיות, הסליחות אשכנזיות, אני משתף אתכם מהעולם של הסליחות האשכנזיות, כי יש משהו בלילה הראשון של סליחות, לא משנה, גם אם אתה לא בישיבת בתיים, יש משהו כזה, לא יודע, מרגש כזה, כן? אם אתה בתוך העולם של סליחות, שעכשיו נכנסים עכשיו נכנסים לסליחות, כן? ובהרבה מקומות עושים כאלה הופעות, או כאילו מוזיקה, משהו כזה, כהכנה, ואני אף פעם לא רציתי לעשות את זה, כי הרגשתי זה סליחות, כאילו, צריך להתכונן לסליחות, מה עכשיו אני עכשיו? פעם אחת איכשהו מתוך איזושהי חולשה או הסכמה, לא יודע, הסכמתי לעשות איזה ערב, שכאילו שעה, שעה וחצי לפני סליחות, עשיתי, ניגנתי, כן? אז 5 דקות לפני שתחלתי נגן, אמרתי לעצמי, טוב, בואו נקשר את זה איכשהו לסליחות, לא יודע, לא סתם נגן. אז פתחתי סליחות ו... לא יודע אם אתם יודעים איך שזה בנוי בסליחות האשכנזיות לפחות, זה שיש 4 פיוטים, 3 פיוטים, סליחה, שאחרי כל אחד אומרים יגיעו מידות רחמים, כן? לפני זה יש את הפתיחה, אז פתחתי פיוט ראשון. מי שיודע מה הפיוט הראשון של סליחות? לבצעים לא. לא, זה הפיוט השלישי. ככה המשפט הראשון שם. איך נפתח פה לפניך דר מתוחים ואילו פנים נשפוך שיחים. כן, באים עכשיו נגיד סליחות ודבר ראשון אומרים מה נגיד? איך נפתח פה? ולא יודע מה, יצא לי איזה ניגון, שרנו את זה 30 דקות רק על המשפט הזה, כן? 30 דקות. אז לא יודע אם זה ניגון טוב או לא, אבל אני רק אומר, הנקודה הזאת נגעה בי כל כך עמוק, כשאני אומר בושה, אני לא מדבר על, איזו הרגשה רעה עם עצמי. אני לא מדבר על זה, כן? הרבה פעמים המילה בושה זה מה שזה, אולי זה אפשר לקרוא לזה בושה דסיטרח, אז זה הרגשה הזאת, שאתה פשוט, כאילו בעצם מתכווץ לתוך עצמך ו רוצה לברוח מהמציאות, אבל כשאני מדבר על בושה, אני מתכוון על העמידה הזאת מול, טוב, אני יודע מי אני, ואני יודע מה אמור להיות פה. ואני עומד מול זה, כן? אם יש קו כזה שהולך בכל התורות בליקוטי מורן על אלול, זה קו שמדבר על הנקודה הזאת. איך אני עומד, או לפחות חלק מאלול, בוא נגיד לך החלק הראשון, אמרתי לכם שיש 2 דברים שמלווים אותי, אבל החלק הראשון זה העמידה הזאת מול, רגע, אבל אני, אנחנו, העולם, לא יודע, אפשר להגיד את זה בכל הרבדים, איך שאנחנו, ויש איך שאמור להיות, או איך שיכול להיות, או איך שדמיינתי שיהיה, כן? וזה מעורר, זה הרגש אולי, או המידה, לא יודע איך לקרוא לזה, הפשוטה שנקראת בושה. וזה יסוד שמי שאין לו את זה, אז הוא לא, הוא גם לא אמיתי וגם לא יכול לזוז. כן? זה בכל הרבדים, זאת אומרת, יכול להיות ברובד האישי, זה יכול להיות ברובד העם ישראל, זה יכול להיות ברובד, לא יודע, כן? אז יש... אבל בכל רובד יש את המציאות מול מה שרצינו, מה שחשבנו, מה שאמור להיות, מה שאומרים שאמור להיות, לא יודע, כן? וזה מעורר את הנקודה הזאת של הבושה, כן? אני שוב, אני משתמש במילה כזה תאונה, אבל הביזיון, הביזיון, כן? והדבר הראשון שעולה כשמרגישים את ההרגשה הזאת זה ש... לא יודע, אין לי מה להגיד. אין לי מה להגיד. זה פתיחה אחת שהיא מתעוררת לי כשאני קורא מה אמור להיות בראש השנה. אמור להיות פה שנברא דמות שכשרואים אותה אז רואים את הקדוש ברוך הוא.
זה מה שאמור להיות. וזה קרה. ויברא אלוהים את האדם בצלמו. ככה זה היה. לא יודע כמה זמן זה נשאר, כן? זה תודעה, כן? שאדם, לכאורה, צריך להחזיק אותו כל הזמן, כן? שכל הזמן אני אמור להסתובב עם התודעה הזאת שזה, לשם אני שואף, ואם אני בן אדם כנה, אז אני מרגיש את הפער הזה, כן? עכשיו, מה עושים עם הפער? זה כבר שאלה של עבודה, אבל... אז זה דבר ראשון שמלווה אותי, כשאני קורא את הפסוקים האלה, וגם כשאני בכלל נכנס לזמן הזה. והצד השני, שגם כן מתעורר בי, וגם עם זה צריך לעשות עבודה, מתעורר בי איזשהו דמיון, אולי אפילו רצון, בעזרת השם, איזו שאיפה. זה שם, כן? וואו, ראש השנה, ואם כל שנה אנחנו חוזרים לנקודה הזאת, אולי גם הראש השנה הזה ייברא פה צלם אלוקים. אולי, כן? אולי, בעזרת השם, בתפילה, ברצון, כן? ואני שואף לזה. ואני שואף לזה שאני אדביק את הפער, כן? שגיליתי אותו. אני שואף לזה שהעולם ואני, בתור חלק קטן מהעולם, יבטא את מה שהוא אמור. אני פעם, יצא לי באיזה שיעור להגיד משהו כזה, שהקדוש ברוך הוא נכון ברא את כל העולם בדיבור, נכון? ברוך שאמר והיה עולם. אז אני אמרתי שאנחנו תמיד מתפללים שאנחנו נהיה הדיבור שהקדוש ברוך הוא התכוון להגיד. אנחנו, הקדוש ברוך הוא דיבר, רצה להגיד משהו, כן? מקווה שאנחנו נבטא את מה שהתכוון לבטא. ושני הדברים האלה של הנקודה הכנה של הבושה, וביחד עם זה הרצון, אפשר לומר שהוא הזוג הזה של רגשות או תחושות שיש בזמן הזה, זה בעצם מה שמניע את כל אלול, והוא מניע גם, אני חושב אפילו יותר חזק, את ראש השנה. אז החלק השני, אני חושב שהוא הרבה יותר מבוטא בראש השנה, נכון? אגב, תפילות של ראש השנה מאוד מאוד שונות מכל התפילות של הזמן הזה, מאלול וגם מאחרי ראש השנה, נכון? ראש השנה זה לא זמן, או בעיקר זה לא זמן שאנחנו מתייחסים לכאב שאנחנו נמצאים בו, לפערים שאנחנו מגלים, כן? אנחנו מדברים על חלומות. יש חלום ראש השנה. אתם מכירים את התפילות של ראש השנה? אולי כדאי שכאילו, לא יודע כמה, אף פעם פה בישיבה לא מדברים הרבה על התפילות של ראש השנה, בגלל שמתעסקים בתנועה, כן, בראש השנה. אבל התפילות של ראש השנה זה תפילות של חלום. יש לנו חלום, והחלום הוא לא אישי רק, הוא גם לא לאומי אפילו. זה חלום עולמי. כן, זה מתחיל מאיזה דיבור כזה. ובכן, בוא נגיד, זה התפילה הבסיסית. יש איזה רבי אחד, לא זוכר, ששאלו אותו מה התפילה העיקרית להתפלל בראש השנה. אם צריך לראות כל התפילות, זה הרבה תפילות. אני לא זוכר איזה רבי זה. הוא אמר, אני אגיד לך, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, וינשא על כל הארץ בעיקריך, והופע באדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך. כן, נמשיך, כן, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. זה יסוד, כן, אני בזה חלום בראש השנה. חלום גדול, שמתרגם גם לחלומות קטנים, אישיים, אבל
עכשיו, מאיפה זה בא החלום הגדול הזה? זה בא מאיזשהו תובנה שאנחנו לא... אוקיי, בואו ניקח צהל אחורה. דילגתי שם. כשאני אומר שנברנו להיות צלם אלוקים, זאת אומרת שאני אמור להיות מישהו, איך אני אגיד את זה? יש לי בעיה עם מילים השבוע, אני לא מצליח לבטא. אז פלל, שהשם ייתן לי ביטוי. אני אמור להיות מישהו שהוא יותר גדול מעצמו. נכון, אני לא רק אני. אם אני צלם אלוקים, אז זאת אומרת שאני מסתובב, אם יום אחד אני אהיה צלם אלוקים, אני אסתובב בעולם ואני אחזיק לא רק את עצמי, נכון? אני אחזיק פה איזשהו הערה שאני מסתובב איתו, כן? זאת השאיפה. השאיפה של כל אדם וכל ישראל בוודאי, זה לא להיות, טוב, להיות מי שאני, טוב. זה להיות יותר ממי שאני. ככה נברנו. אפילו הביטוי הזה, נעשה אדם, הוא בעצם כבר אומר לי, טוב, כשניכנס בכלל לבריאה של האדם, כבר נכנס איזה משהו שהוא מעבר לאדם עצמו, כן? כן, נעשה אדם. בואו נכניס לו כל מיני כוחות והערות, כן? וזה דבר מאוד מאוד לא פשוט, כן? רוחנית, זה מאוד לא פשוט. אני מעדיף להסתכל על עצמי בתור משהו קטן, אני, אבל זאת לא אמת. אם אני אהיה מי שאני צריך להיות, אני אהיה יותר מעצמי. אם עם ישראל יהיה מי שהם צריכים להיות, אז זה לא רק איזה עם שברוך השם יסתדר. זה עם שהוא מתקן את העולם. זה עם שהוא... כתוב שם בספר שמות, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מה זה הדיבור הזה? זה לא דיבור של מישהו, של עם שבעצם מתעסק איכשהו להסתדר עם עצמו. זה לא העניין. כן, אנחנו, הבריאה היא לא כזאת. הבריאה היא מכוונת ליותר גדול. ולכן, אגב, כשחוזרים ליום שבו נברנו, אז איך קוראים לימים האלה? ימים נוראים. למה קוראים להם ימים נוראים? מה כל כך נורא? מה? ראית אותנו. לא הבנתי? נורא זה השגחה פרטית. מה זה? נוראות זה השגחה פרטית. השגחה פרטית, כן? לא שמעתי את זה, מעניין. יש גבורה ויש נוראות. אוקיי, מעניין. אני חושב בפשטות, זה נורא בגלל שזה יותר גדול ממנו. זה מרעיד. נכון? זה הפסוק, הפסוק של ראש השנה זה עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. צריך לראות בראש שנה. למה? לא בגלל ש... לא בגלל ש... וואו, זה מפחיד, כי השם יש יום הדין, והוא לא יודע מה השם יעשה לי. זה רמה מאוד מאוד... זה במובן מסוים, זה בכלל לא השיח בראש השנה. זה גילו ברעדה, כי פתאום אני קולט שזה כל כך גדול. לכן התפילות הן גם כאלה, הן גדולים עלינו. כן? אני לא פגשתי אף פעם מישהו ש... הוא... איך אני אגיד? הוא שולט על התפילות של ימים נוראים. זה גדול עלינו, כן? וזה לא סתם, זה בכוונה גדול עלינו, כי זה, אנחנו נכנסים לאיזשהו מציאות. אני חשבתי על זה הרבה, שיש חגים, נכון? יש פסח, יש פורים, נכון? מה הנושא שם? בגדול, הנושא זה גאולה, נכון? פסח זה צד מסוים של הגאולה, פורים זה צד אחר, כן? אבל כשמגיעים לזמן הזה, אנחנו לא, זה לא השיח עכשיו, השיח הוא לא גאולה. כי גאולה זה עוד, זה רק איזשהו, אפילו גאולה זה רק איזשהו חלק קטן מזה. אנחנו מדברים פה על עצם הבריאה של האדם, של העולם, של, וזה דברים, לא יודע איך להגיד את זה, זה יותר גדול מהגאולה. גאולה זה חלק מהסיפור ההיסטורי, שטוב, התחלנו מפה, יצאנו לגלות, בסדר, זה חשוב. אבל זה הרבה יותר מזה. זה איך העולם יוצא ומבטא את מה שהוא אמור לבטא. זה ראש השנה, יום כיפור, סוכה, בסדר, זה גם ממשיך הלאה, כן? ולכן הפתיחה, הפתיחה האשכנזית, כן?
איך נפתח פה? קודם כל אני מאוד מוזר, אני לא יודע מה להגיד. כי אני קולט איפה אנחנו. ושוב, זה לא עניין של... גם כשאני מדבר על בושה, אני לא מדבר על איזה משהו שאני לא מרגיש טוב עם עצמי. זה אנחנו, אנחנו די מצוינים בזה. זה מידה שלא יודע כמה, לא צריך ללמד יותר מדי את המידה הזאת של להרגיש לא טוב עם עצמך. זה, בוא נגיד, אנחנו, כל מי שהוא קצת כנה, הוא יודע לעשות את זה, כן? אבל זה משהו, זה בא למקום אחר, כי אני לא מסתכל על עצמי, אני מסתכל על תמונה כמה שיותר גדולה. אגב, זה גם נכון, כך ברבדים זה נכון, כן? כשאני בא להתפלל בראש השנה, בשביל מי אני מתפלל? בשביל מי? שואל אתכם, מה אתם, כן, כולם פה היו באיזה ראש השנה פעם, לא? אולי בשביל השם, להמליך אותו, כל התפילות, בשביל המלכת השם, לא? בשביל המלכת השם, אה? בשביל כל העולם. כן, זאת אומרת, אני לא בא עכשיו בראש השנה ואומר, ריבונו של עולם, חסר לי, כן, חסר לי איזה, בוא נדבר ברמה הכי בנאלית, חסר לי כסף, אולי חסר לי איזה מידה טובה, חסר לי, זה לא הנושא. אני לא אומר אסוחה, אני אומר משהו אחר, אני אומר, הנושא הוא, רגע, מי אתה בכלל? מי אתה? מי אני? כן? אנחנו לא רק, וואלה, אני עם הפקלח שלי, עם הסיפור שלי, עם מה ש... רגע, אנחנו אדם. אז על מה כן להתפלל? אז אני מתפלל על ה... וכל אחד בכמה שהוא יכול, אני בא כדי להתחבר לגדלות. כן? יש תורה אחת בליקוטי מוהר"ן שאני מאוד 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 קשור אליה ועל ראש שנה, ששם רבי נחמן מסביר למה יש עניין לנסוע לצדיקים בראש שנה. איזה תורה? תורה סמך א', ושם הוא אומר כל אחד בא בראש השנה עם הצמצומים שלו, וכולנו יש צמצומים, יש כאלה קצת יותר רחבים, קצת פחות, כן? אנחנו כולנו באים עם הצמצומים שלנו, ובאים כדי להתחבר למקום שיש, שאין צמצומים, שיש גדלות. המקום הזה נקרא, כן? אז ב... אתם יודעים שזה משהו חשוב, כן? יודעים איזה עולם שנה נפש, כולם מכירים? שלוש מימדים שאנחנו חיים בהם כל הזמן, כן? עולם זה המרחב הפיזי, ושנה זה זמן, ונפש זה נפש, כן? שזה בכלל עולם של עצמו. בכל רובד כזה יש משהו פרטי מסוים שהוא כאילו, אוקיי, זה נגיד בזמן, זה השנייה הזאת שאני חי בה, ויש גדלות. מה זה גדלות? זה זמנים שכוללים את כל הזמנים. למשל, ראש השנה. כן? הפסוק, יש פסוק אחד בכל התורה שמזכיר את ראש השנה כראש השנה. אתם יודעים את זה? סתם ראש השנה בתורה זה איזה חג כזה שיש בחודש השביעי באחד לחודש. לא מוסבר, לא מובן, בסדר, צריך לתקוע בשופר, למה? לא יודע. כן? אבל יש פסוק אחד שמתייחס לראש השנה כראש השנה, זה הפסוק עיני השם אלוקיך בא בארץ ישראל תמיד מראשית השנה עד אחרית שנה. ורש"י אומר שמה, מכאן לומדים שבראש השנה נידונים על כל השנה. זאת אומרת שיש משהו בראש השנה שהוא יום אחד, אבל הוא כולל את כל השנה. זאת אומרת, זה גדלות בעולם הזמן. אבל התייחסות גם של הפסוק לאשר אלוקיך, זה כאילו אנחנו אחד בתוך הפעם. מעניין. לא, השם אלוקיך. כן, אוקיי, אלוקיך, כן, יפה. יש עוד יום כזה, בבחינה אחרת זה יום כיפור. בבחינה אחרת יום כיפור גם כן נוגע לכל השנה, כן, כל העוונות של כל השנה מתכפרים, נכון? זה נקרא גדלות בזמן. יש גדלות במקום. יש מקום. וגם בזה יש רבדים, אבל יש מקום שכולל את כל המקומות. מה זה המקום הזה? אומה. אם
אם כבר היית אומר, היית אומר הציון, תגיד, אומן, לא יודע אם אומן זה מקום כזה, אבל... אבל, לא, אני רק אומר, לא, אני רק אומר, לא להגיד, זה לא אומן, אומן זה עיירה באוקראינה, לא, אבל זה נקרא, בוא נגיד, השורש שבשורש נקרא אבן שתייה, שזה המקום ש... כן, לפי המסורת שלנו, משם הושתת העולם, נכון? כל העולם בעצם נובע משם. כשמרחיבים את זה קצת, זה בית המקדש, מרחיבים את זה עוד קצת, זה ירושלים, מרחיבים את זה עוד קצת, זה ארץ ישראל, כן? יש גדלות של מקום, מקום שהוא כולל בתוכו מקומות, כל המקומות, כן? ויש גדלות בנפש, נכון? מה העניין של צדיק? צדיק זה נשמה כללית, שהיא... זה בן אדם מסוים, אבל הוא קשור לכל הנשמות, כן? בראש השנה, התנועה בראש השנה, זה להביא את הצמצומים שלי, כי אני לא צדיק, אני סתם אני. אני סתם אני, ואני חי עכשיו, ואני במקום שאני נמצא, לא יודע באיזה מקום אני נמצא, ואני עכשיו רוצה לעשות תנועה לגדלות, להתחבר לגדלות, לצאת מהצמצומים או לתת לצמצומים להתקן ול... כן? זאת התנועה של ראש שנה. ככה רבי נחמן מסביר שם בתורה סמך א'. זה אגב בפשטות מה שצריך לעשות כדי להתכונן לראש שנה, זה להגיד רגע, אוקיי, נכון, אנחנו עושים סליחות, עושים סליחות עד ערב ראש שנה, נכון, אנחנו כל אחד עם התיקונים שצריך לעשות, עם ה... אבל אני רוצה להיכנס לראש שנה בראש שאני עכשיו איכשהו באיזושהי צורה אני רוצה להשתחרר מהצמצום הזה של איך שאני מסתכל על עצמי בצורה קטנה ולגעת בגדלות. אז התפילות שלנו בגדלות, אז בכלל אנחנו גם מתפללים ביחד. ראש השנה, אם יש יום אחד בשנה לא להיות לבד, זה ראש שנה. לא זמן להיות לבד. מה? גם לאישה לא, מה פתאום? לא להיות לבד. מה? בסדר, אז שתתחבר עם עוד אנשים, מה זאת אומרת? עם עוד נשים, מה? לא, לא. זה זמן קהילה. זה זמן קהילה. כן? זה, אגב, גם נשים, כולם הולכים לבית כנסת בראש השנה. לקצת. אני לא יודע, במהות של היום זה לא יום להיות לבד. אגב, הזוהר אומר את זה ממקום של דיני. אומר, זה יום הדין, אתה לא רוצה להתאפש שם לבד שיעשה זרקור עליך, כן? זה לא... תהיה שם עם כולם, אז זה, כן, בתוך עמי אנוכי יושבת, ככה הזוהר אומר. אבל אני לא בא במקום הזה, אני אומר, זה לא זמן. זה גם התנועה של הקהילתיות, גם התנועה של התפילות והמשמעות של התפילות, הם תנועה של אני מחפש להתחבר לגדלות. כי האמת היא זה אדם. אדם הוא גדול. נעשה אדם בצלמנו, כדמותנו. אם אנחנו כאדם אמורים להסתובב בעולם ולהקרין אור אלוקים, אז אנחנו לא קטנים. עכשיו, אמרתי שאני, כשאני שומע את זה, אז אני בא עם שני דברים שבאים איתי בזה. אחד, זה הבושה. רגע, אבל אני באמת בבנם קטן. תכלס, כל אחד עם החשבון שלו, כן? תכלס, זה לא מה שבא איתי עכשיו. אבל זה כן מה שאני רוצה להיות. אני רוצה להתחבר לזה. אני רוצה לצאת מהצמצומים של עצמי. וכל תנועת סליחות ואז ראש השנה זה תנועה לשם. מהמקום הזה אני אגיד ובלי לעורר מהומה פה, כן? אבל התנועה הברורה של רבי נחמן לפחות, של מה זה התנועה של גם של ראש השנה וגם של הזמן הזה, זה תנועה לארץ ישראל.
לא, זה, אגב, מי שנוסע לאומן ודאי צריך לדעת את זה, כן? גם מי שנוסע, גם מי שבארץ ישראל צריך לדעת את זה, כי הרבה פעמים אנשים כאילו נשארים בארץ, אנחנו בארץ ישראל, אבל זה לא נקרא תנועה לארץ ישראל. להפך, זה, לפעמים התנועה לארץ ישראל היא דווקא מתעוררת מזה שלא נמצא, כן? יכול, מאוד, מאוד, זה אמור להיות, כן? זה אמור להיות. זאת התנועה, התנועה. למה? כי ארץ ישראל זה הגדלות במקום. אז בין אם ההבנה היא כמו שיש אצל מיעוט פה בישיבה, שההבנה היא שצריך באמת לנוע לארץ ישראל בראש שנה, או התנועה היא צריך לנוע לצדיק שיפתח את האור של ארץ ישראל, זאת התנועה. זאת התנועה, אני נע לשם, אנחנו נעים לשם. כן, כי עיקר הגדלות בעולם של מקום זה ארץ ישראל, זה ברור, כן? יש מסורה כזאת, הרעמם, כן, שעל ידי הנסיעה לצדיק אתה זוכר את קדושת ארץ ישראל. אפשר לקרוא ככה את תורה מהם, אבל מה שהייתי אומר לומד משם מתורה מהם, זאת אומרת, זה צריך להיות בתודעה שלי. זה צריך להיות בתודעה שלי. אבל זה לא חושב אני בתודעה שלי כי ארץ ישראל זה הבית הלאומי שלנו, זה לא קשור לזה. זה קשור לזה שזה מקום של כלליות. אני מחפש עכשיו בזמן הזה, אנחנו מחפשים להתחבר לכלליות. כמה שיותר אני יכול להיות גדול. לא אני יכול להיות גדול במובן האישי, כי אז אני מאוד קטן. כי אם אני גדול, אז אני קטן מאוד, כן? אלא אני מחובר לגדלות. מחובר לגדלות. וזה גם נכון, אגב, כל אחד במובן האישי שלו. מה אני עושה בחיים? מה אני עושה כשאני לומד תורה? אני מנסה עכשיו, אני יודע, איך הביטוי הזה? ילדים שלי אוהבים את הביטוי הזה. לעלות במעלות התורה. כן? זה תמיד איזה, אני תמיד כשאני אומר להם, טוב, תברכו אותי, אז הם, טוב, שתעלה במעלות התורה. לא יודע מה הם מתכוונים בזה. כן? אבל או שאני מנסה להתחבר לתנועה של האדם, שזה להיות בגדלות, להיות בצלם אלוקים, להיות מישהו שכשהוא חי, אז הוא חי יותר מעצמו. זה אגב, זה בפשטות מה זה להיות צדיק, וזאת שאיפה להיות צדיק. אני לא יודע מתי נגיע, אבל זה שאיפה להיות צדיק. מה זאת אומרת? אני שואף להיות מישהו שאני לא, שכשאני אומר אני לא מתכוון אני. אני מתכוון הגדלות שבזה, כן? ואני חושב על זה הרבה, אני מרגיש גם בברסלב וגם בכלל בעולם של העבודה הרוחנית, יש הרבה הרבה מחשבה מאוד מאוד קטנה. המחשבה היא איך אני יכול להיות מי ש, כן, לא יודע, לעשות תיקון, אז לשפר את עצמי, אבל באמת כל הדברים האלה זה רק מה שנקרא הכשר מצווה. זה רק בשביל שאני אוכל להיות אדם. ואם אני אהיה אדם, אז אני אבין שאני לא רק אני, כן? זאת השאיפה, זה ראש השנה. זה ראש השנה, זה הלימוד. למה אני לומד תורה? כי בעזרת השם, תוך כדי הלימוד, אני פתאום מהפך למישהו שהדעת שלו זה לא רק הדעת שלו. שלי דעת תורה. כן? שאני מתפלל, אז באמת באמת, למה עושים התבודדות? כולם יודעים? נגיע לביטול. כן, תורה נון ב', דבר הפשוט, למה אני עושה התבודדות? כדי להיכלל באינסוף. זאת השאיפה של התבודדות, לא כדי שיהיה לי איזה מקום שאני יכול להיות, אני יכול להיות אני לבד, כן? זה לא זאת אומרת, ודאי שזה עובר דרך שם, כי צריך להתבונן ולהתמודד עם כל הצמצומים האלה שאני חי איתם, כל הבושות האלה שאני מרגיש, אני צריך להתמודד איתם. אז אני צריך להיות מי שאני. כן, אני הקטן. אבל זאת לא השאיפה, זה רק, ואני צריך לעבור דרך זה. באמת, אני רוצה, הייתי רוצה יום אחד, אני הולך להתבודד, ואני לא יודע איפה אני אהיה. זה מה שאני רוצה, כן? כי אני רוצה להיות כלול באינסוף.
זה לא הכלים שבאת את העולם, יש לך גוף, יש לך כל אחד בתוך הראש, לרוב המקרה. זאת תנועה, זאת תנועה. איפה אבא אמינו שזה המטרה שלנו, אנחנו נפרד. כי נעשה אדם בצלמנו, כדמותינו. לא נעשה אדם שיהיה בתוך עצמו. צלם אלוקים. מה זאת אומרת? בשביל זה אני פה. אתה רואה בן אדם בא לעולם, הוא בא לבד, הוא הולך מעולם, הוא הולך לבד. אתה נשאר פה, הוא הולך, הילד שלך מגיע, אתה היית פה, הוא הגיע מאיפה שהוא. אבל זה לא השאלה, אתה אומר מה הגוף שלו, נכון? הגוף שלו... גם במחשבות, אני אומר כאילו, אתה יודע, אנחנו לומדים תורה רשפייזית ואתה לומד גם על אחרים. תשמע, הייתי רוצה מאוד להיות חזן והייתי רוצה באמת להתפלל לכולם, אבל מה אני אעשה שהשרות שלי מקרידות אותי ותופסות לי, לא יודע, 90% מהמעט שלי? אם הזכרת רשפייזית, אז בואו נחזור לתחילת מהדיבור הראשון שדיברתי כשעמדתי פה. מישהו זוכר? מי זוכר מה היה הדיבור הראשון? ניגונים. ניגונים, נכון? מה זה, מה יש בניגונים שהוא שונה מדיבור? שאנחנו ביחד. שנוצר פה משהו, אני שר, אבל יוצא משהו שהוא לא רק אני. נכון? זה אני לא יכול בדיבור. כן, דיבור, אם אני מדבר, אז אני מדבר. אבל אם אנחנו שרים ניגונים, אז וואלה, אני שר, אבל אני לא אני, אני אנחנו. או יותר גדול מזה אפילו. זה טוב, זה רשפי בית. זה העניין, נכון? העניין הוא שאני אקח את החיים שלי, במקום לראות נקודה, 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 פתאום אני אראה ניגון. ופתאום, במקום שאני אראה רק ניגון שלי, פתאום אני אראה שיש, החדר הזה מלא ניגונים. כן? זאת התנועה הפשוטה של רשפי בית, אם כבר מדברים על רשפי בית, כן? אז אתה צודק שזה עובר דרך דברים מאוד פרטים, נקודות, נכון? זה עובר דרך שם. ולכן חוויה אחת שלי כשאני נכנס לכל הסיפור הזה זה להרגיש את הפערים האלה. באמת אני לבד. אני לבד ואני לא חי בשביל אחרים ואני מאוד אנוכי ואני עושה שטויות וגם כשאני, גם אם הייתי חושב רק על עצמי, זה בכלל לא הדמות האלוקית הזאת, זה מין סמרטוט, לא יודע, אני מדבר על עצמי, לא מדבר אף אחד אחר, כן? אבל אז זה ודאי צריך ללוות פה. אבל התנועה שלי, לאן אני נע? זה ראש השנה, מה זאת אומרת? אני רוצה לגעת בגדלות. לא בשביל שאני יהיה גדול, בשביל להיות חלק. כן, זה תורה ו', אוקיי? תורה ו', שתורה של אלול. למדתם מישהו? למד פה תורה ו'? כן. כן. אז רבי נחמן אומר שם משהו מדהים. זה, יש משנה. כן, זוכרים את המשנה, זה לא משנה, זה... אולי זה משנה, פרקי אבות, או זה גמרא, כן? מי שרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. ומי שבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. זה משנה מתסכלת ביותר. לא משנה מה, אתה לא מקבל מה שאתה רוצה, נכון? אתה רוצה כבוד, לא יהיה לך. אתה לא רוצה כבוד, אז יהיה לך. מה, כרגע? אז מילא מי שרודף אחר כבוד, אני מבין, בסדר, זה לא מתאים שהוא יקבל את זה, אבל למה מי שבורח מכבוד, למה כבוד רודף אחריו? אז רבי נחמן... מה? אולי לא בורח מספיק טוב. אז רבי נחמן יישב את זה בצורה, לדעתי זה הפשט היחיד שראיתי שאיכשהו הסתדר לי, שהכוונה היא שיש שני סוגי כבוד, נכון? יש כבוד מלכים, ומי שרודף אחר הכבוד הוא כן יקבל את זה, אבל איזה כבוד יברח ממנו? כבוד אלוקים. מה זה כבוד אלוקים? מלוא כל הארץ כבודו. מה זה כבוד אלוקים? זה שיש בריאה, ובשונה מכל כבוד אחר, זה לא פוסל אף אחד אחר כשאתה נותן לו כבוד. זה כל העולם מלוא כל הארץ כבודו. אתה יכול לכבד אלוקים, וזה לא בא על חשבון אף אחד. כבוד מלאכים, אז צריך לתת לו כבוד במקום, במקום ההוא, כן? ולכן הוא חולקים לו כבוד, זאת אומרת, עושים איזושהי חלוקה, ואז בסוף, כמו שרבי נחמן אומר, בסוף חולקים עליו, כי אתה בעצם יוצר עולם מחולק, אבל כבוד אלוקים זה משהו אחר. זה אני משתתף בכבוד האלוקי, כן? לכולם יש כבוד אלוקים, כולם
זאת אומרת, בפוטנציאל, כולם הם, אנחנו מלוא כל הארץ כבודו, נכון? עכשיו, אני יכול להיות בזה בלי שזה אני. זה לא אני, זה אלוקים. אבל אני בתוך זה, יש לי כבוד אלוקים. למה? אני בן אדם. נבראתי. יש לי כבוד אלוקים. זה השאיפה. השאיפה היא להיות חלק מהגדלות. אבל איפה היתרון של יהודי בזה? כאילו מה לבין גוי שעושה מדיטציה ונכלל ביקום, לבין יהודי שעושה התבודדות ומחפש את ההתבדלות? אז קודם כל, אני לא יודע אם זה חשוב לי. אני יהודי, אז אני צריך להיות יהודי. אני לא יודע כמה זה חשוב לי להגיד שיש לי יתרון. מה זה משנה יש לי יתרון? אבל... שלא שמענו קיים, שלא... בסדר, אז, אני אגיד, אז אני אגיד לך שהמהלך של התורה היא מהלך שמאפשרת לאדם להיות בזה בכל הפרטים של החיים שלה. זה לא רק בשמה, כן? לא רק ב... נכון, כל בן אדם יכול להתבטל, כן? זה אפשרי. ויש... לכן יש חסידי אומות העולם, לכן יש, נכון, אבל אתה לא... שאלה מה פעם ביחד עם הליטב. אבל מה, אם אתה כולל, כשרבי נחמן מדבר שם על התבודדות, הוא אומר, אני רוצה להתבטל ביחד עם כל מי שקשור אליי. אז, בסדר, אבל לא נכנס כרגע, למה? אפשר דוגמה לכבוד אלוקים. כבוד אלוקים? בוודאי. בוודאי. אתה דוגמה. מה זאת אומרת? שאם אני באמת פוגש אותך באמת, אז אני פוגש פה נשמה שהיא מאירה אור של השם בעולם. ואני, כשאני אומר, לכן אגב, אני אומר ברכות. מה זה ברכות? פגשתי תפוח, פגשתי כבוד אלוקים. זה לא סתם איזה משהו כזה שאני מכניס לפה, זה בריאה. בורא פרי העץ. מה זה בורא פרי העץ? זה פתאום הכרתי בתפוח הזה שהוא מלא כבוד אלוקים. ואני בעיקר זה ברכות על אוכל, ברכות על זה, זה כל התנועה שלנו היא להכיר כבוד אלוקים בעולם, כן? בלי לבטל את הפרטיות של הדבר, אבל הוא חלק מהגדלות, כן? ככה אני אמור לפגוש אנשים, ואני אומר, וואו, ריבונו של עולם, איזה מדהים. זה בן אדם מיוחד, אבל לא אומר, הוא מיוחד, אומר, ריבונו של עולם, איזה מדהים, כן? זה מה שאני אמור להרגיש. ויש כל מיני ברכות שמורים גם על אנשים, אבל נעזוב את זה כרגע, כן? זה ה... טוב, אנחנו כבר לא רוצה להקב מנחה, אבל... רציתי... בעצם כל מה שאמרתי זה תפילה. זה תפילה. שככה ניכנס לזמן הזה. מי שעוד לא התחיל להגיד סליחות, אז מוצאי שבת כבר כולנו בזה. והנקודה הפנימית, הבסיסית של סליחות זה... הכניסה הראשונה לתוך התנועה הזאת, והכניסה הראשונה הזאת מעוררת גם בושה, אבל היא מעוררת גם רצון, ככה לגשר על הפערים. כן, שני הדברים האלה, אני חושב, שנכנסים לסליחות, זה הדבר, זה הרגשות. ולאט לאט זה מתעצם עד שאתה מגיע לראש שנה, ובעזרת השם, אם נעשה את השבוע וחצי הקרובים כמו שצריך, נגיע לראש השנה, ובאמת בראש השנה נהיה כלולים בגדלות. ואז החוכמה הגדולה היא, אוקיי, עכשיו איך אני מביא את זה לתוך החיים שלי? עד שנה הבאה. אז בעזרת השם, שיהיה תפילות חזקות, סליחות חזקות, בעזרת השם. ונעשה אדם בצלמנו, בעזרת השם. השם יאיר את האור הזה.